שימו לב, עכשיו אני אלמד אתכם קצת שמיניות. שמיניות זאת תנועת השמונה. תנסו לעשות, מי שלא עושה, אני אסביר. לציין מעגן שמונה, ואת למדת ריקודי בטן ואת שקרי אותי. נכון? עד אם אתם צעיף הצהוב. למדת? אני את רואה? כי את לא עושה קצת טוב. אני יכול להראה שעוש... טעם, עשיתי יפה. יפה, יאללה, שמונה. שימו לב איך עושים את זה למי שלא למדה בחיים. רגע. אני לא יודע איך הם מקצים את התנועות האלה. לא בטלוויזיה. שימו לב. קודם כל, הרגליים... לא לנתק אותם מהאדמה. לא לעשות את זה ככה ולהתחיל... לדרוך על הענבים. זה לא חנוך רוזן בהליכת ירק. אז הרגליים על הקרקע, תחשבו שיש לכם סופר גלו על הכף רגל. עכשיו, הפיסוק הוא לא יותר מדי, הוא בגובה של האגן, אוקיי? כי אני הסתכלתי למטה, ראיתי גובה, לא הבנתי את זה, אני אומר, קודם את מתערבת. אני אומר, הוא אין לי גובה, הלך. אוקיי. וסטנדאפיסט נשמה את... אבל תהיה שלום טוב, בחיית דינק. את רואה? יש לי תלמידות כפר עליך כמו פינוקיו, פתאום את רואה אותם רוקדות, וככה, את לא מבינה מה זה. באו אליי פינוקיו, נין, פתאום את רואה אותם ככה, שמות לק, הבאה לכת להם את האוטו, מה את חושבת? ואת איזה תנועה שמחפה את הרכב, אם את נותן לי את זה, אתה עושה לבעלך ככה עם הקפה, הולכת אליו, את הקפה ועושה לו... תוך שעה כל הפיז הזהב הוא מוציא מהכספת ומחליף לך את המרצדס. אבל אם אתה בוא לו, אני רוצה להחליף את האוטו, או חינך לעבור, כי אוטו אני אחליף לך. יאללה, שמונה. יאללה. אמרנו שהכף רגל ברוחב האגן ולעשות טוויסט. טוויסט. אמרנו שאני עושה את הטוויסט והעקב לא עושה, אני לא עושה את זה. סופר גלו יש לכם עכשיו. טוויסט, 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 טוויסט. לעצור. שימו לב, אצבע ולמשוך את הגוף 45 מעלות לפינה. הופ. אחורה. לא, את לא מקשיבה. תעשי ריסטה, אז ריסטה. טוויסט, למשוך. עכשיו מסובב לטוויסט. הופ, למשוך שמאל. מסובב. הופ, למשוך ימין. אמרתי, כי אולי זה קשה, כי זה מחליף, אבל לא משנה. עוד פעם, טוויסט, ימין, סיבוב, שמאל, אחורה, ימין, אחורה, שמאל, אחורה ולהתחיל. יפה מאוד, יפה, כן, את עושה תשע, אבל לא משנה. יפה, רק תסגרי רגליים עכשיו. יפה. זה אפס. תעשו עוד אפס, תלך שמונה. אחת, שתיים. אחת, גב ישר, לא צריך לקופף. גב ישר, וימין, שמאל. ימין, שמאל. ימין, שמאל. יפה מאוד. ימין, שמאל. ימין, שמאל. מזל בעלך לא מצלם עכשיו. עכשיו הוא יכול לצלם. הוא שקר? תדעי לך אם הוא שיקר, הוא מת להיות בעלך. הוא עזר לשתות פה, הוא אמר, כולם אומרות לך חפון. יאללה, שמונה.
שמונה, יפה, טוב מאוד. אחר כך לשם, שיסתיים, אחר כך אנחנו נעשה תמונות. אוקיי, יפה מאוד. עכשיו נעשה שמיניה והליכה עם הרמת גבה והרמת עפעף. יאללה. שמונה. עכשיו נוסיף ידיים. ימין, שמאל, אל תפריט להסתובב לראות. עדיף תדמיין. הם היו את ענה האחרון, בטוח הם עמדו את זה משהו. זה אני מהפריפריה, אני יכול להתחרות עם דוגמנית מרוסיה? אבל אני אדמיין שאני יודע ללמד, בסדר. אם אתה יודע לעשות פירועות, וזה גם מי שאני בכלל. בקושי להרים את היד אני יכול. אבל תעשו שמונה, זה בסדר, גם מספיק. יפה, עם היד, עם היד. אם הייתם מדברת על שמונה עם היד, אני מולד לי למעלה, הייתם מקשיבות יותר טוב. אני למדתי בבולשוי. יפה, איזה בולשוי כפר עלייך. אפילו התזמורת תחותית לא קיבלו אותי. בתור מגיש קפה, ליד המוזיקה. Give me this love, baby. I'm gonna go.